שמי מעיין כהן, מחנכת כיתה ו' בבית הספר גיל רבין בעיר שדרות. אני יכולה לומר שילד אומר לאיש צוות שאני עבורו השמש, ושהורים מגיעים אליי 4 שנים אחרי שחינכתי את הילדים שלהם עם מתנה ביום הולדתי, ואומרים לי, אנחנו לא נשכח אותך, מבחינתי עשיתי את שלי ואני נמצאת במקום הכי נכון שיש. אני מורה טובה כי אני מאמינה שמורה לחיים זה מורה שבעצם לא מסיים את יום העבודה בבית הספר, אלא הוא נמצא בשביל התלמידים שלו גם מעבר לשעות הלמידה. בתקופת הקורונה דאגתי שאף ילד לא יישאר מאחור. זאת אומרת שבכל בוקר, השיעור המקוון, ב8 בבוקר, דאגתי קודם כל להשמיע שיר לכל הילדים, שיר מחזק. אני חושבת שהמורה הופך להיות סוג של מתווך. הוא לא בא להקנות ידע, כי ידע ילדים יכולים לקבל בכל מקום. אנחנו המורים צריכים לתת יותר מענים רגשיים וחברתיים לילדים, לשמוע אותם, להקשיב להם, להיות איתם. ברגע שאנחנו נהיה שם בשבילם, השמיים הם הגבול.